עמית, זה לקח 17 דקות, עוד עמית, בכיוון ההפוך עמוס. מחלף גאה לכיוון מחלף מסובים, איילות צפון המסמית מחלף דבוז עד למחלף גלילות מזרח, יונתן תזמן עד למחלף ההלכה 25 דקות. תודה רבה לך, באיילות דרום עומס בועה, ממחלף קקל עד למחלף לקוריה. אלה הדיווחים שלנו, דמחו לנו, תזמנו לנו, אנחנו פה, 1-800-891-8, גם כוחות 918.